בואו נדבר רגע על מגרש הכדורגל שנקרא המזרח התיכון. הקבוצה הראשונה נקרא הציר הג'יהאדיסטי. בקבוצה הזו יש את חמאס, חיזבאללה, החות'ים, מיליציות בעיראק ובסוריה, והקפטן של הקבוצה, איראן. מי מממן את חמאס וחיזבאללה? איראן. ואת המיליציות השיעיות בעיראק ובסוריה? איראן. וכמובן, מי מכווין את הרכש החדש של הקבוצה, החות'ים בתימן? ניחשתם נכון, איראן. הקשרים בין כל הקבוצות האלה מורכבים, אבל כולן יש שאיפה לכונן שלטון אסלאמי בכל העולם, ולהביא להשמדת מדינת ישראל. אז רגע, איך ישראל אמורה להתמודד עם קבוצה שמחזיקה נשק בכמויות, עשרות אלפי חמושים, ובקרוב אולי נשק אטומי? האינטרס הישראלי הוא להצטרף לקבוצה שמשחקת נגד הקבוצה הג'יהאדיסטית. תכירו את הציר המתון במזרח התיכון. איחוד האמירויות, בחריין, אומן, ירדן, מצרים, וכמובן הקפטנית, המדינה הגדולה והחשובה במזרח התיכון, מולדת האסלאם, סעודיה. גם הם, כמונו, חטפו לא מעט גולים מהציר הג'יהאדיסטי. הג'יהאדיסטים מאיימים על יציבות המשטר בעיראק ובירדן. החות'ים הפציצו מתקני נפט בסעודיה וייבשו את התנועה בתעלת סואץ, הלב של הכלכלה המצרית. כולנו נרוויח אם נשחק משחק קבוצתי ונתאחד נגד קבוצת הג'יהאדיסטים. הסכמי השלום עם מצרים וירדן, הסכמי אברהם והשיחות על נורמליזציה עם סעודיה היו מהלכים חשובים לבניית קבוצת המתונים. מטריית ההגנה האזורית שקיבלנו במתקפת הטילים האיראנית הראתה שלברית הזו יש פוטנציאל הגנה משמעותי ומנע מהאיראנים להכניס לנו גול רציני. הברית הזו לא באה מאהבה, זו ברית של אינטרסים, וזה בדיוק מה שהופך אותה לברית חזקה. האינטרס הישראלי הוא להדק את שיתוף הפעולה הזה דרך שורת הסכמים, עסקאות וקשרים, ובקיצור, להקים ברית ביטחון אזורית. ודבר אחרון, יש עוד שחקן שמנסה לשחק על כל המגרש, אבל קבוצה ג'יהאדיסטית לוחצת עליו חזק להצטרף אליה, מציעה לו מענק חתימה גבוה, מספרת לו שהיא תביא ניצחון, כלומר, השמדת מדינת ישראל. האינטרס הוא לצרף את השחקן הזה לקבוצת המתונים. לשחקן הזה קוראים הפלסטינים, ויש לישראל ולשאר השחקניות בקבוצה המתונה הרבה כלים כדי למשוך אותו לצד המתון של המגרש. אז הגיע הזמן שנסתכל על כל המגרש, כדי שנוכל להביא ניצחון לדורות.